דרגה סמל ראשון, יחידה, גדוד סיור של חטיבת הנחל, תקופה 2007. אלמנת קש זה מערב מתוך בית של פלסטינים. זה מתחיל בבחירת הבית. היחידה מקבלת גזרה שבה היא פועלת באותה תקופה, והמטרה היא לשמור על שקט בגזרה ולהוריד כמה שיותר מחבלים. יושבים במודיעין, מבינים איפה הצמתים שבהם היו פיגועי ירי, או שהיה דיווח שמזהים חמושים או כל מיני פעילויות חבלניות. מזהים את הבתים שמשקיפים על הצמתים האלה והכבישים האלה, ומתחילים לראות. זה בית טוב, זה בית לא טוב, זה בית טוב. אחרי שבוחרים כמה בתים, מעבירים את זה לשבק. לאט לאט אתה מבודד את הבתים שלך. מה שיוצא בסוף זה שיש מספר די מצומצם של בתים שאפשר להיכנס אליהם, ואלה הבתים שכבר קיבלו צבא אצלם כל כמה זמן בבית, לכמה שעות באמצע הלילה. אסור שידעו שאתה מגיע. הפריצה היא תמיד שקטה. בצוות עצמו יש פורץ. פריצה קרה ללא חומרי נפץ. נכנסים, ישר אוספים את המשפחה, הכל עם נשקים מוכנים ודרוכים, ומרכזים את המשפחה בחדר שנקרא חדר משפחה, מקימים את נשקי הצלפים, מערב צלפים, את ההסוואה והכל. יש אפס אינטראקציה עם המשפחה. היה חייל שזה היה התפקיד שלו, לשמור על המשפחה. היה אסור לדבר איתם בהוראה. אני זוכר מבצע שהצטרף אלינו חייל צעיר, שלא ידע, והוא דיבר איתם קצת והסתחבק איתם, והוא חטף חזק מאוד, כי מיידית אתה כבר לא מכוון עליהם את הנשק, ואתה קצת יותר מגלה אמפתיה וסימפתיה. אז אפס דיבור. במקרה שהם היו צריכים להשתין, או משהו כזה, אם זה משהו קצר של כמה שעות, הפעולה עד 8 שעות, לא הולכים לשום מקום. אם אנחנו יודעים שנשארים ללילה, אז חייל מלווה וחייל מחזיר את בן המשפחה. וזהו, אפס אינטראקציה. גם השתדלנו לא להשתמש בשום דבר, לא לשבת על הספות, לא לאכול את האוכל שלהם, שום דבר. אחרי האלמנה, הדלת שבורה, כי פריצה קרה שובררת את הדלת. הבית כמובן מתונף. לפני שמקימים את המערב, אחרי שמרכזים את המשפחה במקום, אחד מחפשים אם יש נשק, אם יש כסף, או דברים מסוג זה. כמובן שמוציאים את כל הארונות ואת כל התכולה, את הבגדים, הופכים את המזרונים, הבית די מפורק. שום דבר לא שבור, אבל תמיד היינו צוחקים שאחרי שאנחנו הולכים, יש להם עוד 6-7 שעות רק לסדר ולנקות. אנחנו באים דרך השטח, הכל בוץ, הכל אצלם שטיחים, לא נעים. אני זוכר, אלמנה, שנכנסנו, וחבר נכנס ואמרו לו לזרוק רימון הלם לתוך הבית. הוא זרק את הרימון, היה להם ארון עם זכוכית ומלא קריסטלים, כמו שיש בכל בית פולני. זרק את זה לארונית, זה התפוצץ שם, וכל הקריסטלים והזכוכיות שלהם, הכל התפוצץ.